כשאדם מדבר לשון הרע, והוא גם מלבין פני חברו ברבים, כמה העניין הזה הופך להיות חמור מאוד. המקובלים אומרים עוד דבר שטוב לדעת כדי לחזק את עצמנו, כי לשון הרע זה לא קל. בגמרא כתוב שכמעט כולם נכשלים באבק לשון הרע, אם לא בלשון הרע ממש, באבק לשון הרע. כי זה דבר שמאוד קשה להיזהר, האדם מדבר, לא שם לב פתאום מה הוא הכניס. צריך להיות מאוד חזקים כדי לחזק את עצמנו עוד. נראה עוד היבט שיש בעניין הזה של הלשון הרע, כמה האדם מפסיד כשהוא מדבר רע על אחרים. אדם שמדבר רע על אחרים, בעצם מה הוא מכריז? שאת האדם הזה אין מקום לדון לכף זכות. הוא לא בסדר. כי אם הוא מדבר עליו בצורה שהוא עשה כך והוא לא בסדר, החתמת אותו בחותמת שהוא לא בסדר. בשמיים דנים את האדם מידה כנגד מידה. וכשבודקים מה המצב איתו, גם לא דנים אותו לכף זכות. נסביר את הדברים על פי משל. שני שופטים במערכת המשפט היו מפורסמים, שהאחד אדם מאוד קשה, רק העורכי דין היו שומעים שהמשפט יהיה בפני השופט הזה, מגישים התפטרות. אי אפשר לצאת ממנו בשלום. מחמיר מאוד, אדם קשה, בלי לב. לעומתו שופט אחר, ערך אפיים ורב חסד. טוב לב, תמיד מתחשב, מנסה להבין, ללכת לקראת, רואה שלא יהיה נזק לציבור, וצריך גם לדאוג. מלך במשפט יעמיד ארץ, חז"ל אומרים שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. אחד היה בולע את השני, צריך שיהיה משפט, צריך שיהיה, אבל היה בודק שלא להעמיס על אנשים, רק מה שצריך על פי האמת. יום אחד התפרסם במדינה, ששני השופטים האלה נתפסו במעילה כספית גדולה. הייתה פרשה גדולה שהרבה שותפים, גם שניהם היו שותפים למעילה הזו. ועכשיו שניהם עומדים למשפט, הם עצמם נידונים. היה דיון בבית המשפט העליון, 13, 12, כמה שופטים יש שם, אני לא יודע. 11 שופטים, כמה יש בית המשפט העליון? אף אחד לא יודע, זה סימן טוב. אז ישבו בית המשפט העליון בהרכב מלא, והם אמורים לשפוט את השופטים האלה. אבל הם אנשים מכובדים, איך ישפטו אותם? מה יפסקו? לא ידעו מה להחליט. קיבלו פסק דין שאחד השופטים הציע, שהשופטים האלה ישפטו את עצמם. אנחנו לא נכריע את דינם. הם יכריעו את דינם. איך? לא נשאל אותם עכשיו. אנחנו נפתח את הפסקי דין של 10 השנים האחרונות שלהם, מה הם פסקו על מקרים דומים. מה שהם פסקו זה מה שיקרה להם. פתחו את הפסקי דין של השופט הקשה, על מעילה פחות מזה, מאסר עולם, מלכות, להחרים לו את הדירה. אמרו, זה מה שהוא החליט, הוא עשה יותר גרוע, ודאי מגיע לו. השני, לכל היותר, 2 שנות עבודות שירות, כנס כספי קטן, משהו. אמרו, אז גם הוא יקבל אותו דבר. בשמיים דנים את האדם לפי מה שהוא דן את האחרים. אדם שרגיל לדבר לשון הרע על אחרים, הוא מחתים אותם כל הזמן בחותמת שזה לא טוב, והוא פסול, ואין פה כף זכות, וכולם גרועים. כשהוא מגיע לבית דין של מעלה, אומרים לו, תראה, איך אתה על מקרים דומים, חרצת משפט על אחרים, דנים אותו על אותו דבר. אבל אדם שמדבר טוב על אחרים, תמיד רוצה לראות בשמחתם של אחרים. הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, העידו עליו חכמי דורו, שכל ברכה שלו הייתה מתקיימת. היו באים אנשים ממרחקים, חסוכי ילדים, בעיות בריאות, אנשים מיואשים שהרופאים כבר לא נתנו להם תקווה. היו תורכים, אז לא כמו היום אוטובוסים, מכוניות, היו באים בעגלות וחמורים וסוסים, מרחקים, ימים היו באים לקבל ברכה. כי ידעו, מי שמתברך על ידו היה נושע בוודאות. וחכמי דורו שדנו בדבר, מה הוא זכה יותר מכולם? יש עוד רבנים גדולים כמוהו. בתורה, ידע של תורה, היו עוד שידעו, לא פחות ממנו. הגיעו למסקנה שהקדוש ברוך הוא אוהב את מי שמדבר טוב על בניו. והרב לוי יצחק מברדיצ'וב היה תמיד מחפש לדבר טוב על יהודים, תמיד לדבר טוב על עם ישראל. כשהיה אומר דרשה בבית כנסת, מה צריך לתקן? היה אומר, זה לא בסדר, את זה צריך לתקן, כי זה לתועלת. אבל ברגיל היה תמיד מחפש ללמד זכות על עם ישראל. אדם שמלמד זכות, מדבר טוב על אחרים, אפילו הברכות שלו יש להם משקל אחר. גם אם הוא לא אחד מגדולי הדור, אבל הקדוש ברוך הוא מחשיב את הדיבור שלו. כי זה אדם שהפה שלו מדבר טוב על אחרים, יש כוח למילים שיוצאות לו מהפה.